גם בשביעי של פסח, כשנהגו ללמוד את זה, זה גם בשער המצות בפרויטרים פרק ח', גם רבנו אריזל גם הביא את העניין הזה. בחג השבועות, עכשיו עוד מעט, בפרק ראשון, גם רבי שמעון מביא, רבנו אריזל מביא את עסק הלימוד הזוהר הקדוש. כמה הלימוד הזה הוא תועלת, בפרט ללמוד בכל הזמנים בשנה, צריך לדבוק בספר הקדוש הזה. Yeah.